יש איזה בחור אחד מהדרום, מדרום הארץ, לא רוצה להגיד ש... לא רוצה להגיד באיזה מקום, באיזה זה, כדי שאנשים לא ייפגעו אחרי זה. הוא מספר לי, תקשיבו טוב מה הוא מספר לי, בחור שרחוק לגמרי, לגמרי, לגמרי מכל מה שקשור לאימורים, רחוק לגמרי. יום אחד, יום פורים, שומע שמעון צדיק? יום אחד, יום פורים, שהפכו את היום הקדוש, יום הכי קדוש כמעט, יום של קדושה שבן אדם יכול לקבל, שיכולים לכפר לו העוונות רק מזה שהוא שמח, רק מזה שהוא מאושר. יום כזה, יום אחד כזה. אמר לו החבר, בוא איתי טיול. אמר לו, לאן? אמר לו, פה למושב פלוני, הם עושים שם, יושבים שם כל הלילה. כל הלילה האברכים יושבים, לומדים תורה בלילה הזה, ויש אנשים כל הלילה הולכים ומשחקים בכל מיני משחקים. והוא אמר לו, בוא. בסוף השתכנע, הלך איתו. ראה שם, לא הבין מה קורה. מה הוא ראה שם? רק גלגל שמסתובב. גלגל, גלגל כזה שמסתובב. הוא רואה מלא אנשים, מלא כספים שאנשים מרוויחים. הוא הסביר לו, יש אדום ויש שחור. שמת פה, יצא כפול. שמת פה, יצא כפול. אמר לו, נחמד. שם 100, שם 200, שם. וואלה, מרוויח. דו לכם, הכללה הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם באימורים, שהוא מרוויח. שהוא מפסיד, השם אוהב אותו. שהוא מרוויח, אין כללה יותר גדולה מזה שהשם קילל אותו. אין. זו הכללה הכי גדולה. הכללה. הוא מתפלל לשתי אסים, ככה איך הרב שלי אומר, שתי אסים, בבקשה השם, אני אביא, אני אתרום צדקות, אני אחזיק אברכים, רק תן לי שתי אסים. חמור! תקשיבו טוב! עוד פעם, הפסיד, 10,000, 20,000, מפסיד כסף! זה שלושה ימים, רבנו, זה לא יום אחד, זה שלושה ימים של... אתה יודע, שלושה ימים כאלה. התחילו לתת לו, להלוות לו. אשתו, אחרי חודש ימים, נכנסת לבנק, רואה שהרבע מיליון שקל שהם חסכו לבת שלהם לחתונה, נעלמו. שואלת הבעל, מה, איפה זה הלך? התחיל לזכות לה, התחיל זה. הלך לך הכסף של הבת שלך, של החתונה. 30 שנה אתה שם כסף, שם כל חודש כסף. ומה קרה בסוף? מי עשה לך את זה? החבר. זה לא חבר, זה חרב. תסתכלו טוב. מי האנשים שסביבכם? מי האנשים האלה שהולכים ותסתכלו טוב? זה האנשים שיכולים לקחת אתכם או לגן עדן או לגיהנום.